זה שמואל וייס. שמואל גדל במאה שערים, במשפחה עם 11 אחים. במהלך השנים היו לשמואל המון תהיות ושאלות בנוגע לדת. בגיל 23 הוא החליט שהוא לא יכול עוד להעמיד פנים כחרדי, ובחר לצאת בשאלה ולגור בתל אביב. יוצאים בשאלה חווים במקרים רבים משבר זהות. מחברה קטנה ותומכת, אך סגורה, הם יוצאים לעולם חופשי, אך כזרים וללא כל תמיכה. מציאות זו גורמת ליוצאים בשאלה להרגיש אבודים, בודדים ומתוסכלים. הכירו את פרק ב', החיים שאחרי היציאה בשאלה. האפליקציה החדשה מלווה את היוצאים בשאלה בעולם החדש שלהם, עד להשתלבותם בחברה החילונית. בפרק ב' יכולים המשתמשים לכתוב על החוויות שלהם, להשתתף בדיונים, להכיר חברים שעברו תהליך דומה, ולהכיר מושגים מעולם החילוני.